חלומות גדולים של אנשים קטנים שנמצאו, משל שלא היו. חלומות של אנשים שאמרו להם תמיד, זה לא פוליטי קורקט להיות בצבע שצועק, שלא בא טוב בעין, לא משתלם בנוער של חוקי הגבר שנאמרו כברגע. חלומות של אמהות שעברו הרבה תלאות ונותרו חגדרות שחורות ונעבות, עם עיניים קטנטנות צועקות ודומות וצועקות בתוך הגיל שחור מלא ושחול שמתפשט במהירות וחודר העצמות. חלומות באקלט של אושר אקספרס של ילדה בת חמש שלא ידעה לבקש כי אמרו לה זה מה יש. חלומות של ילד שרק רצה גבוה כל הזמן להגיע, אבל אמרו לו להרגיע כי זה לא חוקי יותר להיות גבוה לעלות, לרצות לדחות להיות. חלומות של צעירה בלי ארץ ומדינה, בלי מקום מוכר ולא בית בנחר, ובטח לא דרכון שנמצא במגירה העליונה שהתקבל במתנה מאת הסבתא בגולה שלא ידעו את שמה, אך העיקר ירושה. חלומות של משפחה שהלכה כמו עיוורת וקברה את האדרת. וקברה את האדרת בדרכה המאופקת אל מקום שלא נודע ועדיין מדששת את דרכה באפלה.